פרשת השבוע, פרשת משפטים, שנת תשע"ט, פותחת הפרשה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. ידועים דברי רש"י הקדוש, שכל מקום שכתוב אלה פסל את הראשונים, ואיפה שכתוב ואלה מוסיף על הראשונים. מה הראשונים מסיני? אף אלו מסיני. ידועה השאלה שכולם שואלים, למה צריך לחדש לנו שאלה נאמרו בסיני? הרי כידוע לכולם, רש"י הקדוש בפרשת בהר, כשרש"י מדבר על מצוות השמיטה, שואל רש"י בשם חז"ל, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? אומר רש"י, והלא כל המצוות נאמרו בסיני, אז מה החידוש? אלא מה שמיטה נאמרו כללותיה, פרטותיה ודקדוקיה מסיני, אף כולם נאמרו כללותיהם, דקדוקיהם, פרטותיהם בסיני. פירוש הדבר שהכל נאמר בהר סיני עם כל הכללים והפרטים. אז אם הכל נאמר בסיני, אז מה החידוש שכתוב כאן, ואלה המשפטים, ואלה, מה אלה מסיני, אף אלה מסיני. הכל נאמר בסיני. אז מה החידוש הגדול שאתה אומר לי כאן, ואלה המשפטים, אלה נאמרו בסיני? זו השאלה. והתשובה שאומרים חלק מהמפרשים, בגלל שאומר הראם שיש שוני בין כל התורה כולה, שנאמרו כללותיהם, פרטותיהם בסיני, לבין הפרשיות האלה. מה החידוש הגדול? אומר הראם, הפרשה הזאת, פרשת משפטים, נאמרה באותם קולות וברקים שהיה במעמד הר סיני. וכמו שמעמד הר סיני ניתנו בקולות וברקים, אותו דבר גם פרשת משפטים. אז לכן יש לך חידוש מיוחד כאן בפרשה שלנו, שהתורה כותבת, ואלה המשפטים. מה אלה מסיני, אף אלה מסיני, כי הפרשה הזאת התייחדה באמירת בהמשך עניין קולות והברקים שהיה במעמד הר סיני. כך אומר רבי אליהו מזרחי. אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד היום על נקודה אחת שקשורה למה שאמרנו עכשיו, אומר המדרש. המדרש מופיע בשמות רבה. ואלה המשפטים עדהו דכתיב. מגיד דבריו ליעקב אלו עשרת הדיברות. חוקיו ומשפטיו לישראל אלו המשפטים. משמע שהתורה מחברת לנו את פרשת משפטים דווקא לעשרת הדיברות. והשאלה, מה הקשר דווקא בין פרשת משפטים לבין עשרת הדיברות? מה החיבור שישנו כאן? ועדיין אנחנו בעזרת השם רוצים קצת להרחיב ולדבר בזה. נראה דבר דבור על אופניו בהמשך. יש מחלוקת בחז"ל הקדושים, והמחלוקת הזאת עוברת גם במחלוקת בין רבותינו הראשונים. בסוף הפרשה התורה מסיימת את מעמד הר סיני. התורה מחלקת את מעמד הר סיני לשתיים. חלק אחד קראנו בשבת שעברה, פרשת יתרו, וחלק נוסף מופיע ממש בסיום פרשת משפטים. אומרת התורה בסוף הפרשה שמשה רבינו בנה מזבח ושם הקריבו זבחים שלמים, ויקח משה חצי אדם וישם בעגנות וחצי אדם זרק על המזבח, ומשה רבינו קורא בפני העם את ספר הברית, ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. וזה בעצם המשכו של מעמד הר סיני. עכשיו ישנה מחלוקת במחילתא, האם הפרשה הזאת נאמרה אחרי מתן תורה, או הפרשה הזאת נאמרה לפני מתן תורה, רק נכתבה כאן, ועל זה צריך לומר שאין מוקדם ומאוחר בתורה. רש"י הקדוש בתחילת פרק כ"ד כותב, ואל משה אמר עלה, פרשה זו נאמרה קודם עשרת הדברות, ובדלת בסיוון נאמר לו עלה. מתי הוא קרא את פרשת הברית? אומר רש"י, וישכם משה בבוקר בחמישה בסיוון. בחמישה בסיוון, פירוש הדבר, יום אחד לפני מתן תורה, הוא קרא את ספר הברית, והיזה עליהם מאדם, ועם ישראל אמר נעשה ונשמע. יותר שלפי רש"י, הפרשה הזאת נאמרה עוד לפני מעמד הר סיני. הרמב"ן והרשב"ם ואור החיים הקדוש אומרים לו,
הפרשה הזאת כסדרה נכתבה, הפרשה הזאת כתובה כסדרה. עם ישראל שמע את כל פרשת משפטים, נגמר פרשת משפטים, הוא קרא להם את ספר הברית, ספר הברית הכוונה משמות, מפרשת בראשית ועד העניין של מה שאירע במראה, כל המצוות שקיבלו עליהם במראה, ולאחר מכן עם ישראל אמרו, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אומר הרמב"ן, כל זה אירע לאחר מתן תורה, אלה הדברים שכותב הרמב"ן. הוא מביא לזה ראיה מחז"ל, רבי יוסי ברבי יהודה במחילתא, בו ביום נעשו כל המעשים. כלומר, בו ביום, לאחר מתן תורה, נעשו כל המעשים. של מה? של כתיבת ספר הברית, כמו שפירשנו, ולזה שומעים שאמר כהלכה, אומר הרמב"ן. הוא צודק. באמת הפרשה הזאת שנאמר לעם ישראל ספר הברית והכל, נאמר להם אחרי מתן תורה, ואז הם אמרו נעשה ונשמע. אותו דבר אומר אור החיים הקדוש, משמעות הכתוב יגיד, כי פרשה זו במקומה נאמרה אחר מתן תורה. נו, אם אנחנו רואים כאן מחלוקת כזאת כותבית, רש"י כותב לפני מתן תורה, הרמב"ן כותב אחרי מתן תורה, וכל אחד ואחד הולך בדרכו. השאלה שנשאלת היא שאלה מאוד פשוטה. חז"ל הקדושים בגמרא במסכת שבת בדף פ"ח אומרים חז"ל, אמר רבי אלעזר, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, יתה בת קול ואמרה להם, מי גילה רע זה לבניי שמלאכי השרת משתמשים בו? דכתיב, ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח, עושה דברו, לשמוע בקול דברו. ברישה עושה, והדר לשמוע. פירוש הדבר שזה נקרא, מי גילה רע זה לבניי, זה סוד. שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, הוא דוגמת מלאכי השרת, זה מה שכתוב כאן. מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו, שהם אומרים קודם כל נעשה, ואחרי זה נשמע. אז עם ישראל יתרומם לדעת את הרז הזה, את הסוד הזה, ויתרומם לדרגה של מלאכים. נשאלת השאלה, אם אתה אומר שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אחרי מתן תורה, אז זה כבר לא כמו מלאכי השרת. כי להגיד אחרי ששמעת את עשרת הדיברות ואתה אומר נעשה ונשמע, אם לא שמעת עוד שום דבר ואתה אומר נעשה ונשמע, מה פירוש דבר נעשה ונשמע? מה שתגיד אני אעשה, זה מה שתאמר, מה שתצווה אני אקיים. אבל אם כבר שמעת את עשרת הדיברות ואז אתה אומר לי נעשה ונשמע, פירוש הדבר שאתה אומר נעשה ונשמע על מה? על עשרת הדיברות שכבר שמעת אותם. אז מה הרבות הגדולה שאמרת נעשה ונשמע? שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים מופיעה בתורה בפרשת ואתחנן, שם משה רבינו חוזר על מה שאירע עם עם ישראל. בפרשת ואתחנן משה רבינו חוזר על עשרת הדיברות ואומר כך, קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר השם אלוקינו, ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר השם אלוקינו אליך, ושמענו ועשינו. מה עם ישראל אומר? הוא לא אומר ועשינו ושמענו, אלא מה הוא אומר? ושמענו ועשינו, פירוש הדבר שמה? הם לא אמרו נעשה ונשמע על פי מה שכתוב פסוק בפרשת ואתחנן, אלא מה הם אמרו? נשמע ונעשה. אז מה הגדולה שאתה אומר לי שעם ישראל הקדימו נעשה לנשמע? הנה יש לך פסוק בפרשת ואתחנן שאומר לא כך. המהר"ם שפירא מלובלין שואל שאלה מאוד יפה. ישנה גמרא במסכת שבת בדף פ"ח, אומרת הגמרא בשבת פ"ח שפעם רבא המורה ישב ועסק בתורה, והיות והוא היה שקוע בלימוד התורה הוא לא שם לב שהאצבע שלו נמעכה, ואם יש משהו שלוחץ עליה וגורם לו לחתך, והחתך הזה ממנו יוצא דם. עבר שם צדוקי אחד ואמר לו, אתה שייך לעמא דפזיזה, אתה שייך לעמא פזיז. מה עמא פזיז? זה קדמית ופומייכו לאודנייכו, הקדמתם את הפה שלכם לפני האוזן, אמרתם נעשה ונשמע. לא ככה צריך לנהוג. איך הדרך שצריך לנהוג? קודם לשמוע מה הקדוש ברוך הוא אומר, אם עציתו, אם אתם יכולים לקבל תקבלו, ואם אתם לא יכולים לקבל אל תקבלו. למה אמרתם נעשה ונשמע? אמר לו רבא, אנחנו הלכנו אחרי הקדוש ברוך הוא בתמימות, כתיב בנתומת ישרים תנחם. ידענו שהקדוש ברוך הוא לא יתיננו דבר שלא נוכל לקיים אותו, ולכן אמרנו נעשה ונשמע. שואל המהר"ם שפירא מלובלין, אם אתה אומר שהם אמרו את הנעשה ונשמע אחרי מתן תורה, אז זה לא נקרא שהלכת איתו בתמימות, שמעת את עשרת הדיברות ועל עשרת הדיברות אמרת נעשה ונשמע, אז זה לא נקרא שהלכת איתו בתמימות, שמעת הכל ועל זה אמרת נעשה ונשמע. חוץ מזה שראיתי אחד נוסף ששואל, אם אתה אומר לי
שעם ישראל אמר נעשה ונשמע אחרי עשרת הדיברות, אז מה זה נעשה ונשמע? הם שמעו כבר, אז מה צריך לומר? כל אשר דיבר השם נעשה, לא נעשה ונשמע, אלא נעשה. אלה השאלות שמציבים רבותינו סביב הרעיון הזה שכל העשרת הדיברות וכל נעשה ונשמע נאמר לאחר עשרת הדיברות. כדי... השאלה רק לדברי הרמב"ן שמביא את דעת אחד במחילתא שאומר שכל זה נאמר אחרי מתן תורה. אם זה נאמר לפני מתן תורה, אז זה ודאי שמגיע להם צל"ש, זה רעש שמלאכי השרת משתמשים בו. אנחנו רוצים ללכת לבאר את הדברים גם לשיטה הזאת שסוברת שזה נאמר אחרי מתן תורה, מה הרבותא הגדולה באמירת נעשה ונשמע. בחז"ל הקדושים מפליגים מאוד מאוד באמירת נעשה ונשמע. מפליגים, אני מדבר בשבחים שלא יתוארו לאיזה דרגה רוחנית מרוממת הגיעו עם ישראל בשעת אמירת נעשה ונשמע. בספר באר משה של האדמו"ר מאוז'רוב בפרשת השבוע יש לו מאמר שנקרא נעשה ונשמע, והוא מביא שמה, מלקט שמה כמה וכמה מדרשים על הדרגה הרוחנית של עם ישראל במעמד הר סיני. הוא מביא את הפסוק שנאמר בפרשת האזינו, האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ אמרי פי. אומר המדרש, האזינו השמיים ואדברה שניתנה תורה מן השמיים, האזינו השמיים שהתורה ניתנה מן השמיים, ותשמע הארץ אמרי פי שעליה עמדו ישראל ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אז מה המעלה הגדולה של הארץ? התורה הגיעה מהשמיים וכאן בארץ אמרו נעשה ונשמע. ממשיכים חז"ל ואומרים, דע לך שבשעה שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, הוא בלם בזה את הרצון של הקדוש ברוך הוא להפוך את העולם. אנחנו מכירים את מה שחז"ל הקדושים אומרים בגמרא מסכת שבת, למה כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי ולא כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום הרביעי? אומרים חז"ל, כל העולם עמד בהמתנה עד ליום שישי בסיוון, יקבלו את התורה טוב, אם לא הקדוש ברוך הוא מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. אומרים חז"ל הפסוק בשיר השירים, כשושנה בין החוכים כן רעייתי בין הבנות. אומר המדרש, רב עזריה בשם רב יהודה בשם רבי סימון, משל למלך שהיה לו פרדס וירד ונטעו שורה של תאנים ושורה של גפנים ושורה של רימונים ושורה של תפוחים ומסרו לאריס. המלך עשה פרדס יוצא מן הכלל ומסר את זה לאריס כדי שיטפל בשדה. האריס הזה פשע והלך לו. לאחר ימים בא המלך והציץ בפרדס לדע מה עשה, הוא מצא קוצים ודרדרים, הוא מצא שכל הפרדס מלא בקוצים ודרדרים. הביא קצצים לקצצו, החליט שהוא מוריד את השדה, חורש אותה. ראה בשושנה אחת של ורד, הוא הסתובב בשדה, מצא שם השושנה, נטלה והריח בה, ושבה נפשו עליו. אמר, איזה ריח טוב. אמר המלך, בשביל שושנה זו אני מציל את כל הפרדס כולו. בשביל השושנה הזאת אני מציל את הפרדס. מה הנמשל? כך העולם לא נברא אלא בשביל ישראל. בראשית ברא אלוקים את השמיים וסעורס, אומרים חז"ל, בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקראת ראשית. לאחר 26 דורות הציץ הקדוש ברוך הוא בעולמו לראות מה שעשה. הקדוש ברוך הוא עבר על 26 דורות מבריאת העולם ומצאו מים במים, הוא ראה כמה עונשים הוא הביא על העולם. דור אנוש נמחה על המים, דור המבול נמחה על המים, הביא קצצים לקוצצו, אמר גמרנו, אני משמיד את העולם, אין טעם להשאיר את העולם הזה. ראה שושנה של ורד, מי זה השושנה של ורד? אלו ישראל, שמה? שאמרו נעשה ונשמע, וקיבלו את עשרת הדיברות, שב הרוחו אליו, הוא הריח את הריח הזה של אמירת נעשה ונשמע, ושב הרוחו עליו, שב הנפשו עליו. אומר הקדוש ברוך הוא, בשביל שושנה זו, ינצל הפרדס. פירוש הדבר, באמירת נעשה ונשמע העולם ניצל מהפיכה. הקדוש ברוך הוא רצה להחזיר את העולם חזרה לתוהו ובוהו, באמירת נעשה ונשמע העולם הזה נשאר קיים. אותם דברים תמצאו גם בזוהר הקדוש על פסוק, הגאון מביא אותו על הפסוק בפרק ב', וכל התור נשמע בארצנו. כותב הזוהר, נשמע דאו יום שישי, יום השישי בבריאה זה נשמע, דכתיב נעשה אדם, הקדוש ברוך הוא הכריז שהוא הולך לברוא את האדם. זה אבל עתיד למקדם עשייה לשמיעה, שהאדם הזה
עתיד לפתוח ולומר נעשה ונשמע. כתיב הכה נעשה אדם, וכתיב הטעם נעשה ונשמע. כתוב בבריאת האדם נעשה אדם. למה הוא אמר נעשה אדם ולא אמר אעשה אדם? אומר המדרש, אתה יודע למה הוא התבטא במילה נעשה אדם? כדי לומר לך שהוא ממתין למה? הוא ממתין שיבוא הבני עם ישראל ויגידו את המילה נעשה ונשמע כנגד נעשה אדם. אומר הספר ניצוצי אורות שם על הזוהר, לכך אמר בלשון רבים לרמוד שלכך בראו, כלומר שבריאת האדם הייתה כיוון שבניו עתידים לומר נעשה ונשמע. פירוש הדבר, המעמד של עם ישראל התרומם באמירת נעשה ונשמע, שהעולם ניצל מהפיכה, אחרת הקדוש ברוך הוא היה הופך את זה. ומשמע שמה הדגש? הדגש הוא לא על אמירת נשמע ונעשה. יכול להיות שאם היה אומר, היו אומרים לו נשמע ונעשה, הקדוש ברוך הוא היה הופך את העולם. למה הקדוש ברוך הוא השאיר את העולם? מה הסיבה? השארת העולם נבעה בגלל סיבה אחת, והיא שעם ישראל אמר נעשה ונשמע. אם אנחנו רוצים להתבונן קצת יותר בעומק, ישנו מאמר חז"ל שמופיע על פסוק בפרשת וזאת הברכה. השם מסיני בא וזרח מסעיר לעמו, הופיע מהר פרן ועתה מרבבות קודש, מימינו אש דת לעמו. אומרים חז"ל, בשבא הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל, לא על ישראל בלבד נגלה, אלא על כל האומות, הקדוש ברוך הוא נגלה על כל האומות כולם. בתחילה הלך לבני עשיו ואמר להם, מקבלים אתם את התורה? אמרו לו, מה כתיב בה? אמר להם, לא תרצח. אמרו לו, כל עצמם של אותם אנשים אביהם רוצח הוא, שנאמר והידיים ידי עשיו, ועל כך יפתחו אביו ועל חבך תחיה. לא מתאים לנו העניין הזה שלא תרצח, כיוון שהברכה שקיבלנו מאבא שלנו, מה? והידיים ידי עשיו. הלך לו אצל בני עמון ומואב ואמר להם, מקבלים אתם את התורה? אמרו לו, מה כתיב בה? אמר להם, לא תנף. אמרו לו, כל עצמה של ערווה שלהם היא, שנאמר בתהרנה שני בנות לוט מאביהם. הלך ומצא את בני ישמעאל, אמר להם, מקבלים אתם את התורה? אמרו לו, מה כתיב בה? אמר, לא תגנוב. אמרו לו, כל עצמן של אביהם ליסטים הוא, שנאמר בו יהיה פרא אדם. פירוש הדבר, שלוש אומות, מה שמביאים חז"ל, הקדוש ברוך הוא הסתובב עם התורה ושאל הם מקבלים את התורה, אמרו לו לא, אנחנו לא יכולים לקבל את התורה. שואל האור החיים הקדוש בפרק י"ט פסוק ה' פרשת שבוע שעבר, אומר אני לא מבין, בגלל שאבא שלהם רוצח הם לא יכולים לקבל את התורה? בגלל שאבא שלהם נואף הם לא יכולים לקבל את התורה? לא בדיוק הבנתי מה הסיבה כאן. כך שואל האור החיים הקדוש בפרק י"ט, נקרא אולי את הדברים שלו בפנים. כותב האור החיים הקדוש, מי עלי מילטה? כל אחד אמר לו לא מתאים לקבל את התורה. שואל, והנה המאמר הזה תמוה הוא, כי מה יצדק אנוש עם אל? ומה טענה פחותה זו? וכי בשביל שאביהם רשע היא טענה הנשמעת? ועוד מי שאכל שום וריחו נודף יאכל שום? מה אתה אומר לי, אבא שלו רוצח, אז מה, זה סיבה שתהיה רוצח? והאור החיים מעריך בזה מאוד ואומר, ודע, כי מעשה האדם יגיד על שורש נפשו, אם שורש ראש ולענוש היא בחינת הרע, או שורש המתוק והרף שהוא בחינת הקדושה. וכבר כתבתי מזה בפרשת ויחי בפסוק ראובן בכורי אתה. אז הוא ממשיך לבאר את הדברים בהרחבה גדולה, שאם אדם הוא בא ממשפחה שהשורש שלהם פה ראש ופורה ראש ולענה, אז זה מחלחל גם לדורות הבאים, כך כותב האור החיים הקדוש. אבל בא הספר אורי ואישי ועוד ספרים שואלים שאלה מאוד יפה, מה זאת אומרת שהאומות לא מוכנים לקבל את התורה? הרי זה יש להם בשבע מצוות בני נוח, הם הצטוו, אם הקדוש ברוך הוא היה מצווה אותם על איסור ריבית, אז הוא יכל לומר לא מתאים לי ריבית. אם הקדוש ברוך הוא היה מצווה אותו על מצוות שחיטה, אז הוא אומר לא מתאים לי, אני לא רוצה לשחוט, אני מתנו לחיות לחיות, לא רוצה לשחוט, רוצה לתת להם מכת חשמל. בסדר גמור, אלה מצוות חדשות. אבל מה הוא אומר להם? לא תרצח, לא תנאה ולא תגנוב. מה זה? כל המצוות האלה נמצאים בעשרת הדיברות והם משבע מצוות בני נוח. איסור עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, זה משבע מצוות בני נוח. חוץ מזה יש להם עוד ארבע מצוות. א' זה עבר מן החי, ב' זה ברכת השם, ג' זה גזל וד' זה דינים. בסך הכל שבע מצוות בני נוח. אז מה אתם אומרים? לא מתאים לנו, לא תרצח, לא מתאים לנו, לא תגנוב. מה פתאום שיתאים להם? לא יתאים להם, כן יתאים להם. זה משבע מצוות בני נוח, הם יכולים לעשות עם זה גן אם זה מתאים, גם אם זה לא מתאים. שאלה נוספת ראיתי בספר פרפראות לחוכמה, הוא שואל, למה אצל עם ישראל הקדוש ברוך הוא התחיל מאנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי,
ולא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, ואחרי זה שמור את יום השבת, ואחרי זה קבל את אביך ואת אמך, ורק אחרי זה הדח ללא תרצח, לא תנף ולא תגנוב. למה? אצלהם הוא מתחיל בדיוק להפך. אז הוא אומר, הספר פרפראות לחוכמה, זה מה שכתוב בפסוק. השם מסיני בא וזרח מסיר לעמו, הופיע מהר פרן ואתה מרבות קודש, מימינו אשדת לעמו. אצל עם ישראל הקדוש ברוך הוא התחיל מימין לשמאל. מה הדיברה הראשונה שנמצאת מימין לשמאל? עד אנוכי, השם אלוקיך, אחרי זה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. היא מתחיל, אבל אומות העולם שכותבים משמאל לימין, ככה כותבים בלשונות אחרים, אז לכן הוא התחיל, מי לא תרצח, מי לא תנף, מי לא תגנוב, כי אצלהם קוראים את הטקסט הפוך, קוראים את זה משמאל לימין, אז לכן הוא התחיל אצלהם דווקא מי לא תרצח, ולא התחיל מאנוכי השם אלוקיך. נו, שאל אותי מישהו, הערבים כותבים מימין לשמאל, אז אמרתי לו שהערבים זה לא בני אדם, אני מדבר על בני אדם. טוב, בכל אופן, מה שבאים לנו רבותינו ללמד אותנו כאן, שלכן הקדוש ברוך הוא פתח, באנוכי השם אלוקיך דווקא מצד ימין לשמאל, כי זה דרך הכתיבה של לשון הקודש. השאלה המרכזית שוודאי שצריכה ביור, מה פירוש הדבר שאומות העולם אומרים לא תרצח, לא מתאים לנו, האבא שלנו רוצח, על חרבך תחיה, פלא מופלא הדבר הזה, הם מצווים כבר בלא תרצח. לא רק זה, קין היה עוד לפני שיש שבע מצוות בני נוח, והוא נתבע זה שהוא רצח. למה? אלה דברים שהדעת מבינה אותם, כמו שאומרים, מופיע בארן ועוד כמה וכמה מפרשים, שיש מצוות שנקראות בשם אובנטה דליבה, השכל האנושי מבין אותם. כתוב על אנשי סדום, כתוב, ויד אני ואביון לא החזיקה. מה זה יד אני ואביון לא החזיקה? אין בשבע מצוות בני נוח מצווה להחזיק אני ואביון. אז מה אתה תובע מהם להחזיק אני ואביון? מה התשובה? אומרים הראשונים, אובנטה דליבה, השכל של הבן אדם האנושי. אומר שאם בן אדם מבקש דקה, אין לו מה לאכול, תיתן לו מה לאכול. מה, אתה צריך לכתוב את זה? זה דבר פשוט. מה, אתה צריך על זה לציין לך מצוות? ודאי שהתורה צריכה לצוות על זה. אבל באופן עקרוני, יש דבר שנקרא אובנטה דליבה. לא תרצח, לא מתאים לנו. למה אבא שלנו על חרבך תחיה? זה לא שאלה של מתאים לך, לא מתאים לך. הדבר האלמנטרי השכלי הראשוני, שבן אדם אסור לו לרצוח. חזל הקדושים מפליגים עד כדי כך באמירת נעשה ונשמע, שאומרים שבזה יתרומם עם ישראל אצל הקדוש ברוך הוא במעמד לגמרי אחר. חזל הקדושים בויקרא רבה פרשת ב' שואלים, אומר מוישה לפני הקדוש ברוך הוא, מ70 אומות שיש לך בעולמך, אי אתה מצווה אותי אלא על ישראל? מכל ה70 אומות שיש לך, אתה אומר לי צו את בני ישראל, אמור אל בני ישראל, הכל לבני ישראל. למה אתה לא מצווה אותי גם על אומות העולם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, למה שאני אצווה אותך? הם ימלכוני על הים שנאמר השם ימלוך לעולם ועד, והם קיבלו מלכותי במעמד הר סיני שנאמר מה? כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אז אם הם קיבלו את המלכות שלי, לכן אני מצווה אותך עליהם. פירוש הדבר שכל מה שזכו עם ישראל להיות העם הנבחר והעם האהוב אצל הקדוש ברוך הוא, זה באמירת נעשה ונשמע. אותו דבר מופיע במדרש באגדת בראשית, על פסוק בשיר השירים, פרק ד', כחוט השני שפתותייך. אומרים חז"ל, כחוט השני שפתותייך, במה? באמירת נעשה ונשמע. זה כחוט השני שפתותייך. אומר המדרש, הייתם אומרים נעשה ונשמע, כחוט של פרוכת, שהיה מבדיל בין קודש לחול, ככה הבדלתי אתכם מכל העקום, הבדלתי אתכם מימות העולם. במה? באמירת נעשה ונשמע. פירוש הדבר, שאמירת נעשה ונשמע רוממה אותנו למדרגה אחרת לגמרי, ומדרגה רוממה אותנו לדרגה של מלאכים, מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו. אומר הבאר משה מאוז'רוב, כתוב בחז"ל, שבשעה שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם שווים למלאכים. לכן הוא שאל, מי גילה רע זה לבניי שמלאכי השרת משתמשים בו? למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, התרוממתם במעשה הזה להיות בדרגה של מלאכים. אומרים חז"ל בשמות רבה פרשה למד ב', אני אמרתי אלוקים אתם, בשעה שאמרו ישראל כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אדם הראשון ציוויתי אותו מצווה אחת כדי שיקיימנה, וישביתיו למלאכי השרת, שנאמר הנה אדם היה כאחד ממנו, הוא הופך להיות כמלאך. אלו שמקיימים תרי"ג מצוות, חוץ מן הכללים והפרטים ומן הדקדוקים, אינו דין שהם חיים וקיימים לעולם, אז הוא רומם אותם לדרגה של מלאכים. אם ככה רבותיי, נוכל להבין גם זוהר נוסף, הזוהר נמצא, ואפשר לשלב אותו גם עם דברי גמרא. אומר הזוהר בפרשס לך לכו, כיוון שהקדימו ישראל עשייה לשמיעה, קרא הקדוש ברוך הוא לפמל ידילי, הוא קרא למלאכים ואמר לו, עד אחה,
אתון הויתון יחידוין קדמי באלמה. עד עכשיו אתם הייתם יחידים לפניי בעולם. מכאן ולהלאה, הבו בניי בארה חברים בהדייך ובכולה. מעכשיו, אלה מלמטה, יהיו חברים שלכם בהכל. במה? לת לכו רשות לקד ששמי, עד ישראל יתחברון בהדייך ובארה. אסור לכם לומר קדוש קדוש למעלה, עד שלא יגידו ישראל למטה קדוש קדוש. וכולו תהבון כחד החברים לקד ששמי בגין דאקדימו עשייה לשמיה. עכשיו יהיו איתכם חברים, למה? כי הם הקדימו עשייה לשמיה כמו מלאכי השרת, כי גבנה דמלאכי לא יאב דברקיע, כמו שמלאכים עושים ברקיע. ולכן אומרת הגמרא במסכת חולין דף צדיק א', אין מלאכי השרת אומרים שירה למעלה, עד שיאמרו ישראל שירה למטה, שנאמר ברון יחד כוכבי בוקר, והדר ויריעו כל בני האלוקים. ולכן בנוסח ספרד אומרים בשבת במוסף, כתר יתנו לך השם אלוקינו, מלאכים המונה מעלה, עם עמך ישראל קיבוצי מטה, כך אומרים בנוסח ספרד. בנוסח אשכנז אומרים את זה בתפילת שחרית, לקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך וכולי, נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. פירוש הדבר, אנחנו והמלאכים יש לנו אותו תפקיד, ואומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, אתם לא מקדשים לפני עם ישראל. מתי קיבלנו את המעמד הזה? שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, והנעשה ונשמע הזה רומם אותנו דרגה של מלאכים. אומר הבאר משה מאוז'ר, ועל פי זה תבין דבר נפלא. מה קרה באמירה הזאת שנעשה ונשמע? כותב המהרש"א, מי גילה רע זה לבניי? איזה סוד זה? מה הרע שיש כאן? כותב המהרש"א, שהמלאך כולו רוחני, אין לו דעת אחרת, כי אם לעשות רצונו יתברך שמו, והוא מוכן כאילו עשה, המלאך ממתין כל רגע לקבל הוראה, והוא כל הזמן מוכן לעשות, אין לו רגע אחד שיש לו יצרה, אומר לו, אל תעשה, תחשוב, אתה עייף, נראה מחר, תחשוב על זה, אם אתה יכול לקחת, הוא מוכן לעשות. מה שאין כן האדם שהוא מחובר בגוף ובנפש, שיש לו גם דעת היצר רע ואינו מוכן לעשות רצון אביו שבשמיים, כי היצר הרע מסיתו לרעה. אבל ישראל במתן תורה נגלה עליהם סוד זה, להיות להם דעת אחת, להיות מוכנים לעשות רצון אביהם שבשמיים, כמו שכתוב, מי ייתן והיה זה לבבם להיראה אותי כל הימים. דהיינו ששתי הלבבות שהם שני יצרים היו להם דעה אחת כמלאכים הללו שמוכנים לעשות קודם שמיעה. אומר המהרש"א, זה הסוד. עם ישראל ניתק מעצמו את היצר רע. אין להם שום רצונות. מה הרצון שיש להם? הרצון היחיד שיש להם, לקדש שם שמיים. אומר הבאר מוישה, עכשיו תבין טוב מאוד. למה כתוב, ויחן שם ישראל כנגד הר? מה כתוב? כאיש אחד בלב אחד. איך יכול להיות עם ישראל כאיש אחד בלב אחד? איך יכול להיות מציאות כזאת? ששני יהודים יהיו כאיש אחד בלב אחד, שהם יתאחדו, זה דבר שהוא נגד ההיגיון. עם ישראל תמיד יש לו ויכוחים אחד עם השני. איך זה יכול להיות שיתאחדו? אומר הבאר משה מאוז'רוב, כי הם יתרמו לדרגת מלאכים. היות וכתוב מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו, מלאכים אין בהם מריבה. אתה אומר כל בוקר בתפילה, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם עושים בהמה ובירה רצון קונם. למה? בגלל שיש להם אהבה ואחווה ביניהם, אין בהם קינה. עם ישראל נתרומם לדרגת מלאך, ולכן מי גילה רע זה לבניי שמלאכי השרת משתמשים בו, לכן יכלו כולם כאיש אחד בלב אחד להתאחד. אומר הבאר משה מאוז'רוב, אותו דבר תמצאו בבסלוי בפרשס, בפרשס יתרו, על הדיברה שלא תחמוד. הוא אומר, כתוב בפסוק, מופיע בספר איוב, כתוב בפסוק, המשל ופחד עמו עושה שלום ממרומיו. אומר הבייס הלוי, שברגע המלאכים נמצאים במרום, יש ביניהם סתירות. יש מלאכים של אש, יש מלאכים של מים, יש מלאכים שהם עצמם מעורבים מאש ומים. איך זה יכול להסתדר ביחד? והאדם הרי מורכב מארבע יסודות, שאפר, רוח, אש ומים, שכל דבר, כל היצירה מורכבת ככה. אז איך יכול להיות שהם עושה שלום ממרומיו? איך יכול להיות שבשמיים יש שלום? אתה יודע איך יש שלום ביניהם? רק דבר אחד. אומר הפסוק, המשל הוא פחד עמו. כשיש פחד וכולם רועדים מפחד, כולם בשלום. לא ככה? יכול להיות לך 50 דעות בתוך, או 200 דעות, או 400 דעות בתוך ג'מבו, נכון? כל אחד חושב משהו אחר. הוא חושב שהדתיים ככה, וזה חושב שהדתיים ככה, וזה חושב שהספרדים ככה, וזה חושב ככה, וזה חושב שהוא ליכוד, וזה מערך, וזה ככה, וזה ככה. פתאום הטייס מודיע, נגמר לי הדלק. נגמר הדלק, רבותיי, תתחילו להגיד שמע ישראל. כולם צועקים שמע ישראל, גם זה שמוכן לחלל שבת. נגמר לו כל התאוות, אין לו שום דבר, נכון? כל התאוות ברגע.
כל התוכניות שלו על השיפוצים נגמרו, ויש לו בעיות עם השכן שהוציא לו מרפסת. הוא אומר, הלוואי שיוציא מה שיוציא לכל הרחוב, רק שאני נחת בשלום. מה קרה לך? מה הפשעת הוא? אומר איוב, המשל הוא פחד עמו, עושה שלום ממרומיו, כשאתה מפחד, יש לך פחדים, נגמר הדלק במטוס ונראה לך איך התנין למטה עושה ככה, ומכניס אותך בפנים, הכל נגמר, כל התאוות שלך נגמרות, אין לך שום רצון. בשמיים, זה מרוש הדבר, שהמלאכים רואים את הקדוש ברוך הוא, המשל הוא פחד עמו, הם רועדים מפחד כל הזמן, הבאנו בשבוע שעבר, שנהר דינור, ממה נהיה נהר דינור? מזעתם של חיות, מהפחד, במים, שם למעלה, אין, לא אין חמסים. מה לא נהיה מזיעים שם, מרוב שמזיעים כי חם שם. שם יש אחד שכל הזמן מכניס 10 שקלים, שם יש מזגן כל הזמן. אין שם הבעיה, רק מרוב פחד מזיעים שם. נו, אז אם מזיעים שם מרוב פחד, אז איך יכול להיות שכולם נותנים באהבה רשות זה לזה? למה אתה אין לך אהבה לשני? כשאתה מרגיש בטוח, אתה מרגיש חסון, הכל בסדר גמור. ברגע שאתה מרגיש שיש לך כמה דקות לחיות, או מקסימום כמה שעות לחיות, הודיעו לך שהטייס חטף דום לב, ואין טייס עכשיו, יש דלק, אבל אין טייס. נו, מה אתה עושה? הוא אומר, בסדר, נוחתים, ניסע עד ניו יורק, נראה כבר שמה. 5 שעות אתה נוסע עד ניו יורק, הטייס מת. מה אתה עושה? אתה כותב מכתבים לכל המשפחה וכל הילדים, ואתה משאיר צבא, תהיו ילדים טובים, תלמדו תורה, תוותרו לשכנים ותוותרו לשכן הזה שלא הצעתי לו להתיר מרפסת, תוציאו לו להתיר מרפסת, ותיתנו את כל מה שיש בבלת ה-13 לצדקה, אז כל מה שהוא חי, הוא שם על זה בטון 7 טון, שאף אחד לא ירים לו את זה. עכשיו שהוא הולך למות, הוא הכל מחלק לצדקה, ואומר לחלק אותו, וסוגר אותו בבקבוק, ואומר, מקסימום, יאוב בנער, מישהו ימצא את זה, יתקשר לאשתי, יגיד לשרה, הוא אמר שתתחתני, הכל בסדר גמור. נו, רבותיי, פירוש הדבר שכל הכעסים שיש לאדם, עד שהוא נמצא בפחד. אומר הבאר משה מאוזרוב, עם ישראל במים עד הר סיני, היו במצב כזה של פחד של מלאכים, ויות ועליהם פחד של מלאכים, היה עושה שלום ממרומיו, ואיך אנשם ישראל כאיש אחד, בלב אחד. כי המציאות שלהם כלפי הבורא יתברך, הכל מתבטל. פירוש דבר שאתה נמצא למעלה, אין לך שום רצונות. כל הרצון שלך הוא לעשות רצון אבינו שבשמיים. אם ככה בסייעתא דשמיא, עם ישראל במעמד הר סיני, הגיע למצב כזה, אומר המהרש"ל, שהם ביטלו מעצמם את כל המושג הזה של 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 את כל המושג הזה של רצונות עצמיים. כל מה שהיה להם זה רק רצון הבורא, ולכן ההתרוממות שלהם הייתה לדרגה של מלאכים. אלה הדברים שמבארים רבותינו סביב העניין הזה, ועם היסוד הנפלא הזה אנחנו הולכים ליסוד הבא, שיסביר לנו בהרחבה נפלאה את כל מה שאמרנו עכשיו את תחילת השיעור עם השאלות שלו, כדי להבין את הדברים. מה רבנו? ערב רב לא היה במעמד הר סיני. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת הלאה ולענות תירוץ נוסף, מקורו בדברי אלשיך הקדוש בפרשת ראה, אבל כדי להסביר את הדברים אני רוצה להקדים הקדמה. בפרשה הקודמת, לאחר מעמד הר סיני, כשהמעמד הזה מסתיים ומשה עלה אל הערפל, מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו עוד 3 מצוות. סיום הפרשה, כולם מכירים את זה, 15 פסוקים אחרי מעמד הר סיני, אני מקריא בפניכם מה כתוב בתורה. קראו את הפסוק, אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם, לא תעשון איתי אלוהי כסף ואלוהי זהב. קדוש ברוך הוא מצווה לא לעשות אלוהי כסף ואלוהי זהב. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה, כמה זמן עבר מהציווי לא לעשות עבודה זרה? 15 פסוקים קודם, אומרת התורה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, נכון? אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת, ואשר במים מתחת לארץ, לא תשתחווה להם ולא תעובדם. אז כתוב לך מפורש, אל תעשה פסל וכל תמונה. אז מה אתה עכשיו חוזר לי? נגמר מעמד הר סיני, אומרת התורה. אלוהי חסב ואלוהי זהב לא תעשו. למה? אמרת לי לפני 15 פסוקים, נגמר מעמד הר סיני, כולנו שמענו, 2 שמענו מפי הגבורה, אנוכי ולא יהיה לך. אז מה אתה חוזר עכשיו לצוות אותי? לא תעשו לכם פסל וכל תמונה. אומרת התורה, לא תעשו איתי אלוהי חסב ואלוהי זהב לא תעשו לכם. ציווי נוסף, אומרת התורה, תשימו לב. ממזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה אתם גזית, כי חרבך הנפת עליה ואתחל אליה. מה מצווה אותנו כאן התורה?
אסור לעשות את האבנים של המזבח, אסור לסטט אותם בברזל. למה אסור לסטט בברזל? למה? כי המזבח נועד להאריך חיי אדם, והברזל בא לקצר חיי אדם, אינו בדין שיונף המקצר על המאריך. נפלא, רבותיי, הלאה. ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. מה זה? אומר כאן רש"י, שעל ידי המעלות אתה צריך להרחיב פסיעותיך, ואף על פי שאינו גלוי ערווה ממש, שרקטיבה עשה להם מכנסי בד, מכל מקום הרחבת הפסיעות קרוב הוא לגילוי ערווה, ואתה נוהג בהם מנהג ביזיון. רבותיי, אתם שמים לב על מה מסווים אותנו? לא תעשו נטי אלוהי חסב ואלוהי זהב, מה זה? עבודה זרה. אומרת התורה, לא תבנה אתם גזית, למה? אינו בדין שיונף המקצר על המעריך, מה זה? לא תרצח. ואחרי זה אומרת התורה, לא תעלו במעלות על מזבחי, מה זה? גילוי עריות. פירוש הדבר שהתורה חוזרת על שלושת העבירות החמורות, הפעם בשינוי צורה. לא תעשה איתי אלוהי חסד ואלוהי זהב, אל תבנה את המזבח שלך עם ברזל, כי זה ענף מעניין שלא תרצח, ואל תעלה במדרגות, כי זה ענף של לא תנאף. מה זה? מה התורה מצווה אותנו? אמרת לפני רגע, לא? דיברת, עשרת הדיברות. הבאת לך את הדיברה לפני 15 פסוקים. לפני 10 פסוקים אמרת לי לא תרצח ולא תנאף, אמרת לי כבר, אז מה אתה צריך לחזור על זה עוד פעם? רבותיי, מה זה לא תעשו נטי אלוהי חסב ואלוהי זהב? אומר רש"י, אפילו דמות שמשי במרום, אתה רוצה לשים לך בבית מה? אני אשים בבית את הדמות של השמש. אני אעשה בבית את הדמות של הירח והכוכבים, אבל לא בשביל לעבוד אותם. חס וחלילה, אני לא מתכוון לעבוד אותם. אומר הרשב"ם, אפילו לזיכרון שמיים לא תעשו. אני שם את זה על הקיר, שמש וירח וכוכבים, ואני כותב על זה בסלון גדול. מה רבו מעשיך השם, תראה איזה יופי. הקדוש ברוך הוא, תראה כמה זה יפה, נכון? אני עושה שם שמש וירח וכוכבים ושם אותם ככה על הקיר בסלון, במקום לשים שם תמונה של זקן וזקנה עם אגם הברבורים ליד תחנת הרוח שמלקקים דבש, אתה שים תמונה של שמש וירח ותכתיב על זה, מה רבו מעשיך השם? אומר, לא, לא, אל תעשה את זה, בשום פנים ואופן לא. למה? אני לא הולך לעבוד את זה. אני לא מתכוון לעבוד, אני רק שם כדי שיראו מה רבו מעשיך השם. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אם אתה לא הולך לעבוד, אתה לא שם את זה. למה זה עבודה זרה? לא תעשו נטי אלוהי חסף. מה זה אלוהי חסף? אומר רש"י, אם אתה תעשה כרובים בשבוע הבא, תורם צבא הכרובים, במקום שתעשה אותם מזהב, תעשה אותם מכסף. אתה יודע איזה איסור זה? מה זה? עבודה זרה. ואם תעשה אותם מזהב, אבל במקום שתיים, תעשה ארבע. כמו היום בכל הצרכניות, יש מבצע שתיים פלוס שתיים. אתה תעשה לי שתיים ועוד שתיים בגלל המבצע. אם אתה תעשה לי ארבע קרובים, עברת על עבודה זרה. רבותיי, מה דחוף עכשיו? הרגע גמרת מעמד הר סיני, מה זה תוספות של הרגע האחרון? סליחה, רגע, שכחתי להגיד לכם, אל תעשו, תכתוב את זה בתוך עשרת הדיברות. לא. ממשיכה התורה ואומרת, תשמע, אל תבנה את המזבח עם ברזל. למה? כי זה ענף מענפי הרצח. כי חרבך ענפת עליה ותחלליה, אתה מחלל את זה, למה? כי הפטיש, הסכין, החרב בא להרוג, ואני לא רוצה שזה יונף על המזבח. חוץ מזה, אל תעלה במדרגות, זה קרוב לערווה. מה זה? מה זה כל העניין הזה? ואיזה פתיח? אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. ומה הפסוק הבא? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי. וב מוסיף על עניין ראשון, מה אלה מסיני, אף אלה מסיני. משמע מכאן, שאתה מחבר ביחד את שני הדברים, את מה שנאמר בסוף הפרשה הקודמת, אתה מחבר עם הדבר הזה ואלה המשפטים, תבין מה כתוב פה, תבין מה כתוב פה. כדי להבין את יסודם של דברים, נאמר יסוד עצום. רבותיי, אם היו שואלים אותנו, שהקדוש ברוך הוא אומר לנו בעשרת הדיברות, מצווה אותנו בתורה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. האם מישהו היה מעלה בדעתו שיש בעיה לשים בבית שלו תמונה של ירח וכוכבים? למה שיהיה בעיה? אני רוצה לציין עד כמה מערכות השמיים גדולות, אני רוצה ללמוד אסטרולוגיה. תראה, אני שם את זה ומראה לכולם, אתה רואה, ככה עושים ליקוי חמה, ואני מסביר להם את זה באופן נפלא. אומרת התורה, אדוני, אתה אל תעשה מה שאתה חושב, תעשה מה שאני אומר לך. אני אומר לך שגם לעשות דמות שמשי במרום, אתה רוצה לעשות דמות שמשי במרום, לכבודי, זה עבודה זרה.
אתה תשמע מה שאני אומר לך. לא רק לא לעבוד אותם, אפילו לעשות דמות שמשי במרום, לא לעבוד אותם. רק לנוי ולקדש שם שמיים ולפרסם שם שמיים. אני לא מרשה לך. למה? ככה. אומרת התורה, אני גם לא מרשה לך לבנות את המזבח עם פטיש ועם מזמל. למה? כי חרבך ענפת עליה ותחל אליה, לא רוצה ברזל. למה? אבל ברזל, אני לא עושה שום דבר. אני בסך הכל לוקח את היפרון מהאוזן, עושה סימון איפה לתת מכה, והכנס, עושה טק טק, דופק אותו, ומסדר, אומר, לא, לא, אל תשתמש בברזל. למה? זה ענף מלא תרצח. לא תרצח, מה שייך לא תרצח? אינו בדין שיונף המקצר על המעריך, זה ענף מלא תרצח. שמעת? יפה מאוד. אני לא מרשה לך ללכת בהרחבת רגליים. למה? זה ענף מלא תינף. למה לא תינף? מה עשיתי פה? הלכתי במדרגות, מה קרה? מה עשיתי פה? יש מכנסיים מלמטה, מה הבעיה? אומרת התורה, לא תגלר ביתך עליו, ענף לא תינף. רבותיי, מה כתוב כאן? כתוב כאן יסוד עצום בעבודת השם. אתם יודעים מה יסוד עבודת השם? אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. אל תנהל את החיים הרוחניים שלך על פי שכל אנושי. שום שכל אנושי לא יכול להבין מה אני מתכוון בתורה. אם אתה רק תלמד מה שכתוב בתורה ותבין מה שכתוב בתורה, תבין ששכל אנושי לא יבין את זה. כי שכל אנושי יגיד, אדרבה, תעשה דמויות בבית שלך, שיהיה בזה פרסום שם שמיים, למה לא? עוד יותר טוב. למה לא? תלך יותר מהר על המזבח, למה לא? מה הבעיה? הוא הולך יותר מהר, במקום ללכת אחד אחד, הוא הולך שתיים שתיים במדרגות, מה הבעיה? אומר הקדוש ברוך הוא, לא, זה לא טוב להרחיב רגליים, זה לא טוב, זה ענף מענפי עריות, זה לא טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מרשה לך לבנות בברזל, זה ענף מענף הרצח. ריבונו של עולם, למה? אומר, אתה יודע למה? כי השכל שלך לא מבין את זה, ותעשה מה שאני אומר לך, אל תפעיל את השכל. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא שאומר הנציב מוולוז'ין. משה רבינו קורא לפניהם את ספר הברית. מה זה ספר הברית? אומר רש"י. מה זה ספר הברית? מבראשית עד מרא. מה הוא חוזר? מבראשית בור אלוקים עד קבלת המצוות במראה. שבת דינים כיבוד אבהם פרה אדומה. בשביל מה הוא קורא? עכשיו מקבלים את התורה. שאלת הנציב, אתם יודעים למה הוא קורא? כי שם התורה מספרת לנו על מעשי אבות. התורה מספרת לנו על מעשי אבות צימה לבנים. כל זה רלוונטי לפני קבלת התורה. אחרי קבלת התורה צריך עכשיו לקבל תורה. אתה יודע איזה מצוות אנחנו מקיימים עכשיו? איזה מצוות אנחנו מקיימים? תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. קורא משה מאיפה? מבראשית בור אלוקים עד איפה עד מורו. לומר לך, תשמע, את מעשה החסד קיימת עד עכשיו, אתה יודע למה? כי בני עם ישראל הם רחמנים ביישנים וגומלי חסדים. למה? כי הם דבקים במידתו של אברהם אבינו. אז היית ממשיך להיות יהודי טוב. למה יהודי טוב? כי אברהם אבינו אבא שלך, והוא היה אבא טוב, הוא אדם שהיה בעל חסד. אתה תמשיך את אותו דבר? עכשיו אתה מקיים את מצוות החסד, אתה יודע למה? כי תוירו ציוו לנו מוישה מוירושו. עכשיו אתה מקיים את המצוות כי משה רבינו ציווה עליהם. ויות ומשה רבינו ציווה עליהם, אז הציווי הוא לא בגלל מעשה אבות, אלא בגלל שכך ציווה לנו משה רבינו. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא. בא המדרש ואומר כאן בתחילת הפרשה, ואלה המשפטים הדאו דכתיב מגיד דבריו ליעקב, אלו עשרת הדיברות. חוקיו ומשפטיו לישראל זה פרשת משפוטים. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, זה ודאי שצריך להחזיר הלוואה? לקחת ממישהו הלוואה 10,000 שקל, אתה צריך להחזיר לו? צריך שהתורה תצווה את זה שתחזיר לו הלוואה? צריך שהתורה תצווה שתיתן לו הלוואה. למה שאני אתן לו הלוואה? למה שאני אתן לו? אז באה התורה ואומרת, עם כסף תלווה את עמי, נכון? זה שצריך להחזיר לו, צריך לסוות אותך? או שהשכל האנושי אומר מה? קיבלת ממישהו, תחזיר לו את זה, לא? זה שכל אנושי, לא? נו, באה התורה ואומרת, לא, צריך להחזיר הלוואה. למה צריך להחזיר הלוואה? כיוון שהתורה מצווה אותך להחזיר הלוואה. צריך לצוות אותך על צער בעלי חיים. למה שתעשה להם צער? למה, מה קרה? אתה צריך לאכול, התירה לך התורה. מה פתאום שתיקח חתול או משהו, תייסר אותו? למה, מה הוא עשה לך? צריכה התורה לצוות אותך על צער בעלי חיים, כי תראה חמור סונחה, רובץ תחת מסעו, עזוב תעזוב עמו. באה התורה לצוות אותך. גם בציוויים שהם אלמנטריים, שכליים, פשוטים, אתה צריך לצוות אותך. אם ככה רבותיי, נוכל להבין טוב מאוד. אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. התורה מצמידה את מעמד הר סיני לאל המשפטים אשר תשים לפניהם. על מה התורה מדברת? כי תקנה עבד עברי 6 שנים יעבוד ובשביעית תצא לחופשי חינם.
אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. גנב שגנב אופניים בזמן שבית המקדש היה על מקומו, וסנהדרין כיהנו כסנהדרין, ובית המקדש פעל, ואדם גנב אופניים ומביאים אותו לפני הסנהדרין שהוא גנב, מה מחייבים אותו? מה מחייבים אותו? כפל, יופי, בראבו. ואם הוא בא לבית דין ואומר אני גנבתי? פטור, למה פטור? מודה בקנס, פטור, יופי, נפלא ביותר. ההלכה היא שאדם שגנב משלם כפל. מישהו אמר לי היום רעיון יפה, הוא אומר הגניבה בגימטריה 65, כפל בגימטריה 130. אז הוא אומר, זה מסתדר, הגניבה בגימטריה 65 וכפל 130. אז ברגע שגנבת, הגניבה 65, כפל, זה בגימטריה 130. טוב, רעיון יפה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אילו היה מדינה בעולם, אילו, אני אומר אילו, הייתה מדינה בעולם, שמה? אדם שגונב צריך להחזיר את מה שהוא גנב. אבל מה, אם הוא לא מה זה, תפסו אותו, משלם כפל. כדי שלא ישלם כפל, מה הוא עושה? הוא הולך לבית הדין לפני זה ואומר, אני מודה, אני גנבתי. אז מה הוא משלם? רק את הקרן, יופי. גנב אופניים, נסע איתם 4 שנים, ואחרי זה מישהו הולך ברחוב ואומר, מה? זה אופניים של דוד. מה, מתחיל לרוץ אחריו, הוא במקום שם על אופניים יותר גז, היום יש אופניים חשמליות, נוסע יותר מהר, רץ לבית הדין, הוא בא לבית הדין, אומר שלום הרב, הוא אומר שלום שלום, תראה לפני 4 שנים גנבתי את האופניים של דוד, זה האופניים, מה לעשות? הוא אומר תחזיר לו את האופניים, אומר מה עם כפל? הוא אומר לו, אם אתה מודה, אז זה פשוט מאוד, אומר כבוד הרב, תיקח את האופניים דוד, הוא גר בחוף שואלה שמשון 7, תמסור לו את זה, להתראות. הכל בסדר גמור. אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה, מי לא יגנוב? אם הוא מחזיר קרן כשהוא בא להודות, מקסימום כפל, מי לא יגנוב? לא מדבר על ראש ממשלה, מדברים על הפשוטים. מי לא יגנוב? יש מישהו שלא יגנוב? אם אתה מחזיר מה שאתה צריך להחזיר, זה הכל. אז מי לא יגנוב? תגיד לי, אם אתה צריך להחזיר בסך הכל, גנבת מכונית מרסידס חדשה, נסעת 50 שנה, עשית עליה 20,000 קילומטר, אתה בא בחזרה, החלפת לוחית זיהוי, תפסו אותך, הנה זה המרסידס של דוד. אתה בא לבית הדין, עולה למעלה עם המפתח, אומר, בבקשה, כבוד הרב, גנבתי את זה וזה שלי, אומר, זה לא שלי, זה של דוד, קח את זה. מה? מקסימום יהיה כפל, אבל בינתיים הוא נוסע ברוך השם, לא כאלה, לא עוד יש שם קלון, שום דבר לא, מה? מקסימום מחזיר אותו, לוקח סיכון, בסדר, בכל מצב הוא תמיד יכול רגע לפני הסיכון ללכת להודות, נכון, מקסימום משלם כפל מרסידס, אבל מקסימום כפל אופניים זה לא נשגפר לך, נכון? לא נשגפר לך, מי לא יגנוב? אז מה אתה אומר לו? אתה הכל משלם. אבל כבוד הרב, מה אם לא יגנוב? תהיה תמים לאלוהיך, תהיה תמים, אל תעשה רוחבות. זה אתה מדבר עם הגנב, כן? אני שואל, גנב שרוצה לגנוב אופניים. גנב שרוצה לגנוב אופניים. ודאי, תמים תהיה עם השם אלוקים. אני מדבר עכשיו על גנב שיש לך, מה הגניבה? מקסימום משלם כפל. לא קרה. היה פעם אחד שם שרצה להחביא כסף, אז הוא שם את זה בתורה. הוא היה לו בתוך השכל, הוא אמר, איפה הוא יחביא את הכסף? אז הוא לקח את ה-$1,000, שם את זה פרשת יתרו, לא תגנוב, ושם את זה שם, ושם, אומר, ימצא, לא תגנוב. שיתבייש לו, אז הוא ממלא, ישיר את הכסף, לא ייגע. נו, אחרי זה הוא עשה, הוא לא מוצא את הכסף שם, איפה הוא מצא את זה? הגנב שם לו את זה בבאבטה לרעך כמוך. בקיצור, לקח חצי מזה ושם לו את זה בבאבטה לרעך כמוך. אז זה תמים תהיה עם השם אלוקיך. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה. מי לא יגנוב? אחד שלא משלם, מילא אחד גונב, הולך לכלא 3 שנים. הבנתי, שמע, זה סיכון. יתפסו אותך מצלמות, ההיראין, תופסים אותך, אתה נכנס לכלא 3 שנים, 4 שנים, 5 שנים. נו, זה סיפור, אין בתורה כלא. אין בתורה כלא, כלא יש רק לאחד שחייב מיטה, קוצים אותו בכיפה. אבל באופן עקרוני אין כלא בתורה. אז רבותיי, אז למה שלא יגנוב? למה שלא יגנוב? אני רוצה לשאול אתכם עוד שאלה. ותפסו אותו גנב וגנב הרבה כסף. תפסו אותו גנב וגנב הרבה כסף. רבותיי, מה עושים איתו? לא כלא, מה עושים איתו? אומרת התורה, מה עושים איתו? כי תקנה עבד עברי 6 שנים יעבוד ומשביעית תצא לחופשי חינם. אומרת הגמרא מסכת קידושין, כל הקונה עבד, מה?
קונה אדון לעצמו. מה עושה? יש לו דבר אחד, הולך לעבד, יש לו קרית אחד לעבד, הביאו לו פרחים אחד, הולך לעבד, הביא לו אחד, הכל לעבד. נו רבותיי, אתה גנבת כבר, איפה מכניסים אותך? לא לכלא. שיקום אסירים, שמעת פעם שיקום אסירים? האישה מקבלת מזונות הביתה, היא צריכה לחיות האישה, אז היא מקבלת מזונות הביתה. הוא מקבל נוכריה בתוך העבודה שלו, והוא עובד, ואחרי 6 שנים הוא אומר, אהבתי את אדונית אשתי, לא יצא חופשי. הוא אומר, הכל טוב לי פה. נו רבותיי, זה נקרא שיקום אסיר? תכניס אותו לכלא ל-20 שנה בבידוד, אולי ככה לא יגנוב, איזה מין דבר זה? אומר הקדוש ברוך הוא, זה מה שכתוב בפסוק, מגיד דבריו ליעקב, אלו 10 הדיברות, חוקיו ומשפטיו לישראל, ואלה המשפטים, אל תנסה להבין את השכל שלך בהנהגת הבורא יתברך, כאילו שימתם שם אותם עכשיו פה בכלא, וכולם כלואים, כל הגנבים פה, הם לא חוזרים בחזרה לגנוב? שחררת אותם, היו 3 שנים בכלא, הם לא גונבים יותר כי הם היו בכלא? הם יצאו גנבים, הכנסו גנבים קטנים, יוצאים גנבים גדולים. פירוש דבר, היו שם, מתי הם דיברו עם כאוך השם, הם לא עושים שם, לומדים כל היום. הם חלק הזמן מדברים עם החדרים, במפורש יש להם חברים, על מה אתה יושב, על מה אתה יושב, על מה... סיפר לי חבר אחד שהיה בכלא, אז הוא נכנס לכלא, אומר, ברגע שהוא נכנס, אמרו לו, הכניס אותו לחדר, אתה יודע, אין יותר, כבר לא קוראים לך, לא אברהם, לא דוד, איך קוראים לו? 3, 4, 5, 6, 8, 7, יש כל אחד, יש מספר. אין שמות יותר, לא דוד, לא שלמה, כל אחד מספר. הכניסו אותו לחדר, זרקו אותו פנימה, סגרו את הדלת, הוא נכנס עם התיק שלו, הוא נכנס לחדר, רואה 4 ככה, עם עיניים ככה, חצי פתוחות, מסתכלים עליו, מי זה הגיע חדש, הוא אומר, הוא לא ידע מה לעשות, מה עושים, יש 4 מיטות, אז היה למעלה, אחד היה פנוי, אז אחד אומר לו, תעלה למעלה לשכב, טוב, אז הוא לא היה לו חשק כל כך לשכב, אז הוא התחיל ללכת, הלוך ושוב, הלוך ושוב, הלוך ושוב, איזה שעתיים ככה הולך, הלוך ושוב, כמה הוא מסתובב, זה כבר נגמר שעתיים. יש לך פה עוד 20 שנה בתוכו להסתובב, הלוך ושוב, הלוך ושוב. נו, אחרי שעתיים אחד מסתכל עליו למטה, אומר לו, הלו, איך קוראים לך? אומר לו, שלמה, אומר, שלמה, לך לשכב. פה במקום הזה, גם אם אתה עומד, אתה נקרא יושב, אז תשכב. אומר, תשכב. אומר, עזוב, לאט לאט תתרגל, אז מה לאט לאט יעבור? זה לוקח כמה שנים עד שמתרגלים, זה בסדר, הכל בסדר גמור. אין גניבה, אין כלא אצל אף, הקדוש ברוך הוא אין לו כלא, הקדוש ברוך הוא אומר שום דבר, אין לך כסף לשלם, נשלח אותך לשיקום אסיר, אתה תהיה אצל ינקלביץ' המיליונר, אתה תהיה נהג שלו בלימוזינה, אם אין נהג אחר, הוא יהיה נהג שלך, אם אתה צריך ללכת, הוא ייקח אותך, בן פורת יוסף. נו, נפלא ביותר, נו, מי לא יגנוב? אם יגנוב יתפסו אותה, אין לו מה לשלם, הוא נכנס לתוכנית שיקום אסירים, מה זה? מגיד ברב ליעקב 10 הדיברות. חוקיו ומשפטיו לישראל, מה זה? אלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אל תפעיל את השכל שלך, כי השכל שלך לא יבין. למה? השכל שלך אומר, מה? אחד גנב, אתה נותן לו רק לשלם כפל? אחד גנב, תכניס אותו לכלא, 5 שנים, שים אותו בצינוק עם בידוד. מה אתה שם אותו בחוץ, תסתובב, ישלם כפל? יודע, לא משלם כפל. איזה מין דבר זה? רבותיי, עכשיו נחזור למה שנאמר בתורה. אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. ראיתם מה שדיברתי מהשמיים? אל תפעילו את השכל שלכם, כי בשכל שלכם עבודה זרה זה רק מי שעבד פסל, תמונה, עובד עבודה זרה. לעשות דמוי שמשי במרום, איזה בעיה? מה הבעיה לעשות דמוי שמשי במרום? הוא לא הולך לעבוד אותם, הוא הולך לעשות את זה. לומר מה טוב ומה לכתוב הזה, מה רבו מעשיך השם, אין מי זה בעיה. רבותיי, כל זה נפלא, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אסור לעבוד עבודה זרה, גם זה אסור לעבוד. למה אסור לעבוד עבודה זרה? לעשות דמות שמשי במרום זה גם כן עבודה זרה. אומר הקדוש ברוך הוא לא תעלו במעלות על מזבחי, למה? כי זה גילוי עריות. איזה גילוי עריות? אל תעשה מה שאתה חושב, תעשה מה שאני אומר לך. אצלי זה גילוי עריות. אני אומר לך אל תשתמש בברזל. אומר למה? כי זה ענף מלא תרצח. איזה ענף מלא תרצח? אני אומר לך שזה ענף מלא תרצח. אל תפעיל את השכל שלך, תפעיל מה שאני אומר לך. רבותיי, אם ככה נחזור לאומות העולם. הקדוש ברוך הוא מסתובב אצל כל אומות העולם ושואל אותם, רוצים לקבל את התורה? מה אומר אדום? מה כתיב בה? אומר לו, לא תרצח, אומר, לא מתאים לי. בא לאמון ומואב, מה כתיב בה? לא תנף, לא מתאים לי. בא לישמעאל, מה כתיב בה? לא תגנוב, לא מתאים לי. מה זה לא מתאים לך? 7 מצוות בני נוח. אתם יודעים מה? לא מתאים לו. הם מקיימים 7 מצוות בני נוח לפי השכל שלהם. הם מקיימים לא תרצח לפי השכל שלהם. הם מקיימים לא תגנוב לפי השכל שלהם. הם מקיימים לא תנאף לפי השכל שלהם, בשכל שלהם אין איסור לעלות במעלות על מזבחי.
מה הבעיה? מה, זה קרוב לגילוי ערווה. תגיד, אתה בסדר? מה גילוי ערווה? מה אתה מדבר? יש לו מכנסיים, על מה אתה מדבר איתי בכלל? פירוש הדבר, הם מוכנים לקיים לא תנאף, אבל במושגים שלהם. הם מוכנים לקיים לא תרצח במושגים שלהם. אתם יודעים מה זה לא תרצח במושגים שלהם? לקחת בחור בן 40 ולתת לו יריעה בראש, זה לא תרצח. אבל מה תעשה אם הבן אדם הוא בגיל 100, שוכב בגריאטריה, יש לו זונדה ויש לו פג ויש לו, איך קוראים לזה, פה קנולה, ויש לו פה זה, ברוך השם, ומחובר לכל המכשירים, והוא הולך ואומר, מה לכם בן 100? בן 100 מסכן, כמה כל כך קשה לו לנשום, כל המשפחה פה כל היום, מה נעשה את הכל? ננותק התקע. נוציא התקע. מה זה, איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? לא תרצח. לא תרצח, קוראים לזה אצלנו, אצל אומות העולם, איך קוראים לזה? המתת חסד. שמעתם חסד? אומר ריבונו של עולם, אני יודע מה זה לא תרצח, אל תגיד לי מה זה לא תרצח. לא תרצח זה לקחת בן אדם בן 40 בשיא עונו וכוחו, ולתת לו יריעה בראש להוריד לו את הראש, זה לא תרצח. הלבנת פנים זה לא תרצח? לא הבנתי. מה את אומרת? מה? יש מצווה לעשות לו הלבנת פנים. למה לא? כתוב בתורה, מה אומרת התורה? מוטב יפיל השם עצמו לכבשן האש ועל ילבים פני חברות הרבים. למה? למה זה? אתה רוצח. לא הבנתי, מה רוצח? מה עשיתי לו? בסך הכל אמרתי לו את האמת בפנים. מה, לא מבין, זה לא מקום שאומרים מידת האמת? לא הבנתי מה אתה רוצה. פירוש הדבר שמה? שאנחנו לא מבינים מה זה לא תרצח, אנחנו לא מבינים מה זה לא תנאף, ולכן אנחנו מסתכלים על זה כדבר מוזר. אתה שואל את אומות העולם, לא תרצח? הוא אומר, אין שום בעיה. לא תרצח, שבע מצוות בני נוח, אני מקיים. מה שאני מבין, אני מקיים. הלבנת פנים, מה זה קשור? מה קשור הלבנת פנים לא תרצח? רבותיי, אתם יודעים מה זה לא תגנוב אצל גוי? מה זה לא תגנוב אצל גוי? מה זה לא תגנוב אצל גוי? ללכת לעשות שוד מזוין, זה לא תגנוב. ללכת לכתוב טיפ מסגנה, זה לא תגנוב. לטפס למעלה במרזב, לסחוב לארנק, זה לא תגזול. רבותיי, לא הבנתי. גזל זמן, זה נקרא גזל? גזל זמן, זה נקרא גזל? אתה עומד בכביש ראשי, חוסם את הכביש, מדבר עם ינקל, תעודת זהות. איך קוראים לך, ינקלביש? אתה בא בארבע מחר ורושם את הכל, הוא עושה פיפ, מצפצף, שקט שם, רושם, ברוך השם. הוא רושם, מחכה חמש דקות, ואחרי חמש דקות הוא נוסע, והוא היה ממהר לאיזה מקום, והיה צריך להגיע, ואיכשהו הגיע לרמזור, התחילה הפגנה של האתיופים וחסמו אותו. עכשיו הוא אחר טיסה והלך $1,000. מה זה? זה גניבה שלי? ואיזה גניבה? מה אתה רוצה? דיברתי עם הכלביש, לקחתי אותה זהות. מה, אומרת, אתה גזלן? אני גזלן, מה אתה רוצה מהחיים שלי? כן, אתה גזלן, גלנת לו זמן. אצלם, יש מושג כזה של גזל שינה? גזל שינה לא ניתן לי שבון. אתה מאיר מישהו, אני לא מדבר על מאיר מישהו שהוא הלך לישון ב-10 בבוקר. דברים על אחד, הלך לישון ב-11 בלילה. 11 בלילה הלך לישון, פתאום אתה בא ועושה טקס קביעת מזוזה בדיוק איפה שהחדר שינה שלו. נו, מתחיל ב-10:50, דופק בדיוק עכשיו את המזוזה, לקבוע מזוזה ולהעיר את השכנים. שני מצוות בבת אחת, או, ילכו מחיל אל חיל, אתה הולך לבנות סוכה, ברבע לאחד בלילה, אומר למה לא? רבע לאחד זה זמן טוב, כל השכנים כבר יושנים, נזכה אותם בתיקון חצות, למה לא? זה גניבת זמן, אתה יכול להחזיר את גזל שנה, אצל אומות העולם יש מושג כזה של גזל שנה, מן דחר שמי, יש מושג של גנבים, אתה הולך לקנות 200 גרם גרעינים שחורים ואוכל 400 גרם קשיו על הדרך. אצל אומות העולם זה גניבה? מה פתאום? זה קיום מצווה של תואמי החיים זכו. למה לא? הוא תואם על הדרך, למה לא? אין לו שום בעיה עם זה. רבותיי, יש להם בעיה לשקר, להיכנס למוזיאון ולהגיד שהוא בן 10, בזמן שהוא כבר בן 14.5, אחרי בר מצווה כבר מניח שנה וחצי תפילים, בן כמה אתה? בן 9.25. איזה 9.25? מה קרה? יש לך כבר זיפים של זקן? הוא אומר, כן, יש לי, גדל לי לפני הזמן. הוא בן 9.25, עולה לאוטובוס, אומרת לו, אמא שלו, אוי ואבוי לך. תגיד שאתה בן 4.5, אומר, אמא, אבל אני בן 6. אומר, תשמע מה שאני אומר לך, 4.5, שמעת? 4.5, טוב. עולה לאוטובוס, הוא עובר ליד הנהג, אומר, מה איתך? אומר, אני בן 4.5. הנהג מסתכל, אומר, איזה 4.5, אתה נראה לי בן 11 כבר. אומר, לא, אני בן 4.5. שואל את הנהג, תגיד, מתי תהיה בן 5? אומר, שאני יורד מהאוטובוס. רבותיי, חסרים גנבים. אצל אומות העולם זה לא גנבים, גנבים זה שוד מזוין, זה גנב, שוד מזוין. אמרו לאומות העולם לא תגנוב, אין שום בעיה. מוכנים לא תגנוב, אבל מה? לא תגנוב שאנחנו קובעים מה זה גניבה.
זה אנחנו קובעים. לא תרצח מה שאנחנו קובעים. לא תנאף מה שאנחנו קובעים. זה ודאי שמצווים בבני נוח, אין ספק. מצווים בבני נוח, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אני רוצה את הלא תרצח שלי. מה זה לא תרצח שלי? זה כולל גם לא לקחת ברזל ולעשות ממנו את המזבח. זה כולל אצלי גם הפלת עוברים. זה כולל אצלי גם הלבנת פנים. יש לי סעיפים ללא תרצח. יש לי סעיפים גם ללא תגנוב. אסור לך לאכול שם, תואמי החיים זכו, שאתה בא לאכול ומכניס מה שנקרא על 100 גרם גרעינים שחונים, 30 גרם שחורים, ושאחרי זה 20 גרם אבטיח, ועל הדרך אתה אוכל קשו ובבקו והער והאים, ועושה את כל פירוט הוא בשבט על הדרך. בואי ראה פרי הועץ ושחיונו, ועל המחיו, ובואי ראה על הגפן ועל פרי הגפן. אתה מכניס שם מכל הסביבה, מישהו יתריך לעשות את זה? אצל אומות העולם אין עם זה בעיה, הכל בסדר גמור. אצל עם ישראל לקחת בלי רשות, גם זה שמוכר אתה צריך לשאול אם יש לו רשות בכלל להגיד לך שיש לך רשות לאכול. גם זה אתה צריך לבדוק. חוץ מזה, בכל העבירות כולם יש סעיפים ותתי סעיפים, הם לא מוכנים לקבל את זה. רבותה, אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין מה זה המושג הזה שאתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. רבותיי, לאחר ההקדמה הזאת למדנו שכל פרשת העבדים שהתורה מסמיכה ואלה המשפטים, מה זה ואלה? מה אלה מסיני יפה אלה מסיני, מה זה מה אלה? ראית שאתה לא מבין מה זה לא תרצח, ראית שאתה לא מבין מה זה לא תגנוב, ראית שאתה לא מבין מה זה לא תנאף, אצלי לעלות במעלות על מזבחי זה לא תנאף. תבין שהשכל שלך לא מבין תורה, תתחיל לקיים את התורה כמו מה שאני אמרתי. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין מה שאומר הרמב״ם בפרק ח' מהלכות מלכים, כל המקבל שבע מצוות, הכוונה לבני נוח, ונזהר לעשותם, הרי זה מחסידי אומות העולם, ויש לו חלק לעולם הבא, והוא שיקבל ויעשה אותם, מפני שציווה בהם הקדוש ברוך הוא בתורה, והודיענו על ידי משה רבינו, שבני נוח מקודם נסתוו בהם. אבל אם הסען מפני אחרי הדעת, הוא לא עושה את זה כי הקדוש ברוך הוא ציווה, אלא למה הוא עושה את זה? ההיגיון שלו, השכל שלו אומר, אין זה גר תושב ואינו מחסידי אומות העולם ולא מחכמיהם. אבל הוא עושה, אתה עושה את זה מהשכל שלך, בשכל שלך זה לא תרצח, זה יריעה. הלבנת פנים זה לא. לגנוב מבעל חנות זה לא. פירוש הדבר, אל תעשה את זה בגלל שאתה מבין. תעשה את זה כי הקדוש ברוך הוא ציווה. כי אם אתה תעשה את זה מה שאתה מבין, אומר הרמב״ם, אין זה גר תושב ולא מחסידי אומות העולם. אם ככה רבותיי, נוכל ללכת לתשובה נפלאה, שאומר המר"ן שפירא מלובלין. גם לשיטה הזאת שאומרת שעם ישראל אמר נעשה ונשמע אחרי קבלת התורה, אומר המהר"ם שפירא מלובלין, דע לך שיש כאן בחינה נוספת. בדרך כלל בן אדם אחרי שהוא שומע מה הוא צריך לעשות ואומר אני אעשה את זה, הוא לא מחפש שיתנו לו עוד. נתת לו, די במה שנתת לו, הוא לא מחפש עוד. עם ישראל שמע את עשרת הדיברות ומה אמר? את זה נעשה, אבל אתה יודע מה? אנחנו מבקשים ממך עוד ונשמע, תן לנו בבקשה עוד מצוות. זה לא שהם אמרו די לנו בזה. גם אם הם אמרו נעשה ונשמע, כותב המהר"ן שפירא מלובלין בשם התשבץ, פירוש הדבר, הם אמרו ריבונו שלם נעשה את מה שציווינו ואנחנו מחכים לשמוע ממך עוד. זה פירוש הדבר. מי גילה רע זה לבני שמלאכי השרת משתמשים בהם? אומר המהר"ן שפירא מלובלין, זה הרז הגדול. מלאכי השרת כל הזמן מצפים, מייחלים ומחכים מתי הקדוש ברוך הוא יטיל עליהם תפקידים. נעשה מה שאמרת, תראה זה כעשוי, ונשמע אנחנו מחכים מיד לעוד. מלאך כל הזמן משתוקק, מתי ייתן לו עוד מצוות? עם ישראל אמר נעשה ונשמע, אמר הקדוש ברוך הוא, מי גילה רע זה לבני, שמה הם רוצים? הם רוצים כל הזמן עוד. כותב האלשך הקודש בפרשת ראה, הוא בא להסביר מה זה נעשה ונשמע. כותב האלשך הקודש, ומלאכים הם התאבים לשמוע ציווי אחר לעשותו, כמו שנאמר, לשמוע בכל דברו, שעושים דברו, ומתאים אוזניים לשמוע בכל דברו, שיצווה למו לעשות עוד. וזה למדו ישראל באומרם, נעשה ונשמע, שהוא נעשה מצוותיך, ונשמע שתצווינו יותר לשמור ולעשות. פירוש הדבר שמה? עם ישראל אמר שמענו, גם למנדה אמר שהם שמעו את עשרת הדיברות, שמענו, אבל אנחנו מבקשים עוד לשמוע, וזה מה שהם אמרו בנעשה ונשמע. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחר כל הדברים הנפלאים האלה, נוכל בסייעתא דשמיא להבין דבר נפלא. בספר דובשה של תורה, הוא אומר דבר נפלא. בספר באר מים חיים, הוא מראה לנו עד כמה הדבר הזה נפלא. אברום אבינו יושב פתח האוהל כחום היום. בשביל מה הוא יושב?
הוא מחפש אורחים. שמה אתה מחפש אורחים? אתה פטור עכשיו, אתה חולה עכשיו, אז קדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה. אלא מה? זה ההבדל בין נעשה לנשמע. אחד שקיים רק את נעשה, אומר עשיתי, אין אנשים, אני פטור. אחד שהוא נשמע ומחפש לעשות עוד מצוות, יושב פתח האוהל, אומר, מתי אני אזכה שיבואו אורחים? אתה פטור, אתה חולה, הוציא חמה מן הרתיקה. זה לא תשובה למלאך, מלאך רוצה לעשות עוד מצוות, הוא מחפש עוד מצוות, זה אברהם אבינו שמחפש לעשות עוד מצוות. חשבתי על פי זה לומר, דיברנו על זה פעם, אומר הזרע ברך, שהקדוש ברוך הוא הביא לביתו של אברהם אבינו שלושה מלאכים, אלא היו מלאכים שכתרגו על בריאת האדם, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. מה אמר הקדוש ברוך הוא? ועד זקנה אני הוא ועד ציבה אני אסבול, תמתינו שיבוא הזקן. מי זה הזקן? אברהם אבינו, שנאמר ואברהם זקן בא בימים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם מדברים המלאכים, בואו תראו מלאך. הנה אברהם אבינו בשלישי למילה, פטור מכל המצוות, הוא חולה מסוכן. 99 אחרי ברית מילה, מה מעניין אותו? לא ברית, לא כאבים, מה מעניין אותו שלא מגיעים אורחים? מה זה, איזה בחינה זאת? זה בחינה של מלאך. וזה ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח, עושי דברו, לשמוע בכל דברו. אומר האלשך, עשה ומחכה מתי יהיה לו עוד. זה המעלה הגדולה של מלאכים. אם אלה רבותיי בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא נפלא ביותר. השבת, שבת מברכים חודש אדר א'. רבותיי, אין הבדל בין אדר א' לאדר ב', אלא מקרא מגילה, נו, ברוך השם. אבל ודאי שבשמחה חייבים גם באדר א', אולי נדבר על זה עוד בעזרת השם, מה העניין השמחה שיש באדר א'. רבותיי, שבת מברכים חודש אדר. כולנו יודעים שקבלת התורה לא הסתיימה בהר סיני. מתי התקיימה קבלת התורה? מתי? בפורים. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב בפסוק, קיימו וקיבלו היהודים, אומרים חז"ל, קיימו מה שקיבלו. למה? איפה זה הסיום? כי מעמד הר סיני היה בכפייה, ובפורים היה באהבה. באהבה, משמחת הנס. מאיפה אתה יודע שהיה באהבה? מי אמר לך שהיה באהבה? כתוב, קיימו וקיבלו היהודים, מי אמר לך שהיה באהבה? מאיפה אתה יודע שהיה באהבה? קיימו וקיבלו. בסדר, קיבלת מכתב ממס הכנסה, מה זה אומר באהבה? עובדה שנושרו. קיבלת. עובדה שנושרו. נושרו כן, אבל מי אמר לך זה בשמחה? נושרו כן, אבל מי אחר שקבלת התורה היה בשמחה? אומר הסבא מכלם, אתה יודע מאיפה אתה יודע זה היה בשמחה? כי הם קיבלו על עצמם עוד מצוות. מה הם קיבלו? שלוח מנות, סעודת פורים, מתנות להביונים, מקרא מגילה. לקבל עצמך להוציא כסף לתת לאביונים, לקבל עצמך לעשות סעודת פורים, לקרוא מגילה, מה זה לקבל עוד מצוות? מי מקבל עוד מצוות? מי שאוהב או מי ששונא? אוהב. קיבלו את התורה מאהבה, מאיפה אתה יודע? שקיבלו על עצמם עוד מצוות, איזה תחינה זאת? זה תחינה של מלאכים. מלאכים מחפשים עוד מצוות. אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה מחפש עוד מצוות. אם ככה חשבתי על פי זה לומר דבר שראיתי פעם מישהו שאומר אותו, ואף פעם לא הבנתי מה זה, עכשיו על פי הדברים אני מתחיל להבין מה זה. ראיתי פעם אמרה בשם האמרי חיים מוויז'ניץ. חיים מוויז'ניץ בשולחנו, בשולחן הטהור שלו, בפרשת משפוטים אמר ככה. רש"י הקדוש אומר, ואלה המשפוטים, אלה, אמר הרבי מוויז'ניץ, אלה פסל את הראשונים, ואלה, מוסיף על הראשונים. מה כתוב כאן? ואלה. מה אלה מסיני, אף אלה מסיני. אמר הרבי, אלה ראשי תיבות ליהודים הויסו אוירו. ראשי תיבות ליהודים הייתה אורה. יפה מאוד. אם רק ליהודים הייתה אורה, זה פסל את הראשונים. ואלה, ראשי תיבות ליהודים הייתה אורה ושמחה. אומר, אם יש לך גם שמחה, אז זה מוסיף על הראשונים. למה? אם אתה עושה מצוות בשמחה, אז מה אתה עושה? אתה מקיים את המצוות שלך בשמחה. אם אתה עושה בשמחה, אתה מחפש להוסיף עוד מצוות. סימן שבפורים קיבלו את זה. מאהבה, למה? כי ליהודים אוי סוירו ושמחו. אם ככה רבותיי, כל אחד יכול לבחון את עצמו כמה הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. איך אתה יכול לבחון אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא ושמח במצוות? איך אתה יודע? מה התשובה? אם אתה מקבל עוד מצוות, אם אתה מקבל לך עוד מצוות, עוד משנה, עוד גמרה, עוד הלכה, עוד שעה של לימוד תורה, זה קבלת עול מצוות. ראיתי פה בערכה עם הקדוש דבר נורא. ואולי זה באמת הכוונה, לב ואלה, מוסיף על עניין ראשון. כותב הרחיים הקדוש, עבד עברי אומר, אהבתי
את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. נו, ואז מה? אומרת התורה ועבדו לעולם. כותב כאן אור החיים הקדוש. כאן הודיע הכתוב, עבודת העבד ישראל המתלהב לעבודת קונו. כמובן שהדברים לקבל עבד עברי, אבל יש כאן מסר. למה? האדם שהוא עבד של הקדוש ברוך הוא. הודיע הכתוב עבד, העובד המתלהב לעבודת קונו, ואחר שאפסו כוחותיו, מתאווה ותאווה לעבוד את האדון, וזהו אומרו, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי. מי זה? הם הנשמה והמצוות שעושה בזה העולם, ואינו רוצה לצאת מהעולם הזה לחופשי כמתים. וזה יורה על החשק והתאווה באדון ברוך הוא. לאיש כזה מבטיח האדון ברוך הוא, כי לא ייקרא עבד השם, וימלא תאוות, תאוות ליבו נתת לו. מה הוא יחיה? ועבדו לעולם. מה הוא יעשה אותו? לעולם הבא יבחר בו הקדוש ברוך הוא מהמלאכים להיות לו לעבד נאמן. שמעתם מה אומר כאן אור החיים? האדם שאומר לקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, אני רוצה לקיים את המצוות שלך, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. אומר החיים הקדוש, ועבדו לעולם, אומר הקדוש ברוך הוא, לעולם הבא אני אפוך אותך למלאך. מה זה המלאך? מלאך כל הזמן רצה לעשות עוד. אז בוא כל אחד יבחן את עצמו. זה נבחן מאוד פשוט, כמה אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. שמעתי מהרב יוספי פעם פירוש על הפסוק, ישראל עם קרובו, הללויה. אתה יכול לבדוק בתפילת שחרית כמה אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. תפילה מאוד פשוטה, אם התפילה מתחילה בשבע, אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה בא ברבע לשבע. אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, התפילה נגמרת ברבע לשמונה, אתה נשאר עד שמונה. לא ככה, זה סימן שאוהב את הקדוש ברוך הוא. למה? ישראל עם קרובו, יש לך חתונה. אז אם זה אח שלך, מתי אתה מגיע לחתונה? מתי אתה מגיע? לפני החופה, אתה מגיע עוד לתמונות. עוד לפני שהצלם בא, אתה כבר תופס עמדה, נכון? כל הזמן מסדר לך את העניבה, שזה יהיה מסודר, זה הרי תמונות נצחיות. יעשו מזה ויתרה, שיהיה יפה. מתי אתה הולך? אחרי שהחתן והכלה ארזו כבר את כל החפצים שלהם, אתה נשאר להיות בטוח שכבר לא עושים תמונות, נכון? עד אז אתה נשאר בטוח, שאתה רואה שהצלם כבר סגר הכל, אתה הולך הביתה. אז באמת, ישראל עם קרובו, אחד שקרוב לקדוש ברוך הוא, מגיע בעשרה לשבע, אומר קורבנו, פתח אליהו, ברוך השם, מתי הוא גומר? גמרת עלינו לשבח? אחרי זה יש לך פרשת המן ופרשת העירה, ואני מאמין באמונה שלמה, ואחרי זה אומר שתי הלכות, ואומר לך אחרי זה שתי משניות, ברוך השם. אבל אחד שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, כמו שאחד רחוק מהחתונה, אז מה הוא עושה? הוא מגיע בעשר, מתי שרוקדים, נכנס למעגל, רוקט ככה, עושה סיבוב, ושופ, הוא בחוץ. אותו דבר גם בתפילה, אותו דבר. אתה נכנס, עושה סיבוב, ריקוד מההתחלה לסוף, ראו אותך, וקיבה סוס פרו, עד אלה ברכב ואלה בסוסים, גם הסוס הזה נמצא, דוהר, וקורש את כולם, וברוך השם, מגיע ליד. פירוש הדבר, ישראל עם קרובו, הללויה, אתה רוצה לדעת מי קרוב של הקדוש ברוך הוא, כמה אתה אוהב את זה, אהבתי את אדוני ואת אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי, אני אוהב אותך. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נעשה ניסיון כמה אתה אוהב אותי, בוא נראה מתי אתה בא, מתי אתה הולך, לפי זה נראה מתי אתה אוהב אותי. רבותיי, אם ככה, הפרשה הזאת באה ללמד אותנו, שאסור לנו לעשות חשבונות שמיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם ראיתם, כי מן השמיים דיברתי עמכם, דיברתי מן השמיים, אל תפעילו את השכל שלכם, אל תהיו כמו מות העולם, אמרו לא תרצח כמו שאנחנו מבינים, לא תנף כמו שאנחנו מבינים, לא תרצח כמו שאנחנו מבינים, לא תרצח של הקדוש ברוך הוא זה גם לא לסטט את האבן, לא תנאף של הקדוש ברוך הוא זה לא תעלו במעלות על מזבחי, עבודה זרה גם לעשות דמות שמשי במרום, אל תנסה להבין אותי, תבין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ונתן לנו את המצוות ומה שאנחנו מקיימים זה רצונו יתברך שמו. יזכנו הקדוש ברוך הוא, נכנס חודש אדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, שהקדוש ברוך הוא יחדש את החודש הזה על כולנו לטובה ולברכה. רבותיי, יש לי בקשה קטנה, הרב דמרי יוצא לחופשה וביקשו ממני מהידברות אם יש פה מישהו שמבין בצילום ויודע לעשות הסרטות אז שיפנה אליי, כי הרב דמרי לא יהיה פה בשבועות הקרובים, מחפשים מישהו שיהיה ממונה על הסרטות כדי להעביר לשדר את זה לכל המקומות.